מהגולן ועד אילת, מזג האוויר הסגרירי והפכפך בחלק מהאזורים לא הרתיע את עם ישראל שיצא לחגוג את חג האביב בטבע. נהננו מאוד, טיילנו קצת מזג אוויר סגרירי, אבל בכיף. ואם בדרך כלל המטיילים בפסח פוגשים נוף שמתחיל להצהיב, הגשמים שממשיכים לרדת השנה גם בסוף אפריל שומרים את האופק ירוק. ירד עלינו גשם, זה לא מה שתכננו כל כך, אבל בסדר, אני מקווה שבהמשך השבוע יהיה חמים. האתרים המבוקשים ביותר השנה, הגנים הלאומיים מצדה וקיסריה, בניאס ועין גדי. עדות נוספת למזג האוויר הלא שגרתי הם 2 סנטימטרים של שלג שירדו במהלך הלילה באתר החרמון. המבקרים שהגיעו היום אל ההר נהנו מכניסה ללא תשלום. זהו חודש האביב הראשון הקר ביותר מאז שנת 1977. באתרי התיירות והטבע, לצד הפסטיבלים השונים של חול המועד פסח, נערכים לשבוע ארוך ועמוס במטיילים.